חושב שהיוטרן הזה לא היה, אבל את הבתים האלה אני זוכר. וואי וואי וואי. ככה אני... גר? כן? ככה נראה הרחוב שלי, רק לא ככה נראו הבתים אז. למה? מה, הבתים אחרים או שהם נראו? הם היו חדשים. ולא ככה נראה השביל שלנו. זה היה כביש? היה כביש. אתם רואים שזה היה פעם כביש? כן. זה רואים. אתה רואה שלכל אחד היה פעם חנייה ובתים מאחורה שבהם גרו המשרתים. איפה שהכביסה. וזה מספר 9, הבית של בדיחי, וזה בית מספר 7. זה הבית שלי. Yeah, that's number 7. Okay. It's okay to stop here? So, you have to ask for the owner. אבא, ככה נראית החנייה שלך. tukutane huko. אני אפילו חושב שאת העץ הזה היה לנו אז, יכול להיות. העלייה הזאת נראתה לי כל כך גדולה שהייתי ילד. כן? כן. עם האופניים התגלגלתי פה כמה פעמים. ככה זה נראה. למה אתה עכשיו לא אמרת שאתה פה? היית קודם? לא חיפשתי לחזור לפה, אבל... לא חיפשתי לחזור, אבל אתה יודע, אם כבר אני צריך להיות פה, זה אידיוטי לא לעשות. ראית את הדיטור שהיינו צריכים לעשות? זה ממש ליד השדה התעופה. בדרך, בכלל לא ירדנו מהכביש. לא נסענו כיוון אחר בכלל. זהו, ככה נראה